העדים, ואני מתנצלת מהתיאורים הקשים. ניצול ממסיבת נובה באודטו. בתוך חקירה. הכל היה אפוקליפסה של גופות. בנות בלי בגדים, חלק עליון, חלק תחתון. אנשים חצויים, אנשים שחוטים. ערופי ראש חלקם. היו שם בנות שפשוט שברו להם את האגן, מרוב שאנסו אותם. הם היו בשפגת פסוקות רגליים. מחלץ שסייע בחילוץ ניצולים מהמסיבה תיאר, היו גופות בכל מקום. מאות גופות, פצועים, ראיתי נשים מרומות, יש מישהי שאני זוכר, כדור ירוי בחזה שלה. מחלצת ממסיבת נובה מתארת, אוהל מלא גופות, גופות כפותות בידיים מאחורי הגב, גופת אישה עם דימום מאזור איבר המין. עד נוסף מתאר מלא גופות מרוטשות באזור הראש והצוואר, ראשים מאוחים, גופה של אישה עם מכנס ג'ינס מופשל עד הברכיים, ראשים ללא גוף בעיקר של גברים, גופה עם סכין נעוצה בלסת. עדה נוספת מתארת, היה המון פצעי ירי. היה ירי ממוקד באיברי המין של הגברים, ירי באזור הבטן, הגפיים והישבן. היה להם קטע עם איברי מין של גברים ונשים. ראינו כריתות שדיים ופצעי ירי. אצל הגברים ראינו הרבה כריתות של איברי המין. ניצולה ממסיבת נובה ברעים. זה מתחיל עם מישהי שיער קצר, לא ראיתי אותה במסיבה. ראיתי סיטואציה שהיא יושבת על הברכיים, מתחננת. מחבל עומד מעליה ויורק לה על הפנים. הבנתי שזה פלאפון, הוא מצלם, וכנראה אז הוא יורה לה בראש. האזור שבו התחבאנו, לשם הביאו את כל הנשים, אפילו ראשים של נשים. היה ראש קטן אפילו של ילדה, אם אני זוכרת. הייתה סיטואציה שבה כופפו מישהי והוא אונס אותה, ואז מעבירים אותה מאחד לשני. הם מחופשים לחיילים, שומעת צעקות בערבית. הבחורה שהם אנסו היא הייתה בחיים, עמדה על הרגליים, היא דממה מאזור הגב. הייתה עוד מישהי שניסיתי לזכור מה היא לובשת, ואני לא מצליחה. אני זוכרת שהמחבל מושך לה בשיער, האישה לא לבושה, הוא חותך לה את השד, זורקים לה את השד על הרצפה והם משחקים עם זה, והם ממשיכים למשוך אותה. אני זוכרת מישהו חודר אליה, ואז יורה לה בראש. הוא לא מרים את המכנסיים, הוא יורה לה בראש שהמכנס שלו למטה. עדות נוספת מכוחות חילוץ והצלה שמתייחסת לבית באחד מהיישובים. בתוך המקלחת הייתה גופה של אישה כפותה. היא הייתה בלי לבוש תחתון. הגופה הייתה בפינה וקשורה בידיים. אחר מתאר, ראיתי אישה מבוגרת עירומה ללא תחתונים. עד נוסף מתאר, בין הבתים מצאנו גופה. מתוך ההריסות ראינו רק את הראש והצוואר. הפה היה קשור בסוג של בד. הבנו שהגופה עירומה. הזוועות הללו הינן קומץ מצומצם וקטן, מתוך העדויות המזעזעות והקשות, המתארות את הפשעים המתועבים נגד האנושות, תיאורים שבן אנוש מתקשה לעכל ולהכיל.